אהלן, טוב, זה סרטון קצר שידגים איך להשתמש במשהו שנקרא JS Fiddle. אני אישית מצאתי את זה בתור כלי מאוד נחמד מכמה סיבות. דבר ראשון, זה נותן את האפשרות להעלות את הקוד, להעלות את העבודה לאיזשהו מקום שממנו אפשר פשוט לשתף את זה, או אפילו לשמור על זה מעקב. זה מקום שכל עדכון שבעצם עושים, האתר הזה בעצם עושה באופן אוטומטי עותק, ואז אפשר תמיד פשוט לחזור אחורה לעותק קודם, או אפילו לנווט בין העותקים, ולראות שינויים, ויש עוד יתרונות, אני לא אכנס לכולם כרגע. טוב, איך זה עובד? דבר ראשון, אתם צריכים לעשות חשבון. אני לא אכנס לאיך ליצור חשבון. זה משהו שפשוט אתם... דבר ראשון, לפני שאתם מתחילים לעבוד וכדומה, אני מאוד ממליץ לעשות את זה. אז ברגע שיש לכם חשבון, זה הדף שלכם כמו שהוא בשביל פידל ריק. אוקיי? נכנסים פה, יש לכם פידל ריק, אתם מחוברים פנימה, וזה השלב הראשון. אוקיי? עכשיו, יש פה כמה דברים קטנים לעשות. בתוך ה-HTML, ה-HTML יקבל רק את מה שבתוך הבודי. אוקיי? אז משהו כמו מטה או דברים בהד באופן כללי, צריך להכניס את זה בצורה שונה, תכף ניגע בזה. גם כן, לינקים לסקריפט וכדומה, זה לא משהו שיעבוד כאן. כאילו, אם יש מקורות חיצוניים, צריך להכניס את זה בצורה שונה. אז איך עושים? דבר ראשון, נעשה את זה שלב שלב, ותוך כדי אתם תראו איך זה עובד. אז קודם כל מדביקים את ה-HTML, אוקיי? סליחה, נלך צעד אחד אחורה. לפני שהם מתחילים, אני ממליץ בחום לתת לזה שם, אוקיי? אפשר לתת לזה פה תיאור. וכדומה. נעשה את זה לסייב. אוקיי? אז הנה, עכשיו יצרנו את הפידל הראשון שלנו. זה כבר השתנה פה כמו שראיתם, את השם של היוצר, את השם של הפידל. אוקיי? וזה בעצם הרוויזיה 0. זה הגרסה הראשונית. אוקיי? אז מה שנעשה עכשיו, אנחנו נזרוק לפה את ה-HTML. יש פה כפתור של run, אוקיי? run בעצם מריץ את כל מה ששמתם. כמו שאתם רואים, יש פה HTML, אבל למשל, זה HTML בסיסי, סליחה, אוקיי? לא נלך לאיבוד. אם אתם רוצים CSS וכדומה, שמים את זה פה, אוקיי? ואת ה-JavaScript, כמובן, נשים את זה כאן. עכשיו, כדי שה-JavaScript ירוץ כמו שצריך, הולכים לחלון הזה כאן. יש פה כמה וכמה אפשרויות. אתם יכולים לבחור בהתאם. מה שאני מציע זה לבחור ב-No-Wrap in Body. לא יצא לי להתעמק יותר מדי למה כל השאר לא עובדים כמו שצריך. אני מניח שיש צורה להתעמק בזה, אבל לא נכנסתי לזה. אני יודע שככה זה עובד, זאת הסביבה האידיאלית. אז JavaScript, No Library, Pure.js, No Wrap in Body. סיימנו פה, סוגרים. אוקיי? ואנחנו נעשה לזה update. וכמו שאתם רואים, עשינו update, אז הוא יצר לנו את עותק מספר 1. אוקיי? עכשיו נעשה לזה run. לא השתנה פה יותר מדי. בואו נבדוק שהכל עובד. יופי. אז זה פלט לנו את הג'אווה שלנו עובד. יש פה הקשקוש הזה עם המספריים, זה מה-CSS, אז ה-CSS עובד.
סך הכל עד לכאן זה ההגדרה הבסיסית. בואו נגיד עכשיו אתם רוצים להכניס איזשהו מקור חיצוני, לדוגמה Bootstrap, אוקיי? או jQuery. אז בואו נעלה את זה זריז. הייתי צריך לשלוף את זה קודם. Bootstrap, Minified CSS. הנה. תכף. אוקיי, אז אנחנו רוצים להוסיף לפה Bootstrap. סתם בתוך HTML בחרנו Bootstrap, או רוצים להוסיף Bootstrap מסיבה כזאת או אחרת. הולכים ל-External Resources, לוחצים על External Resources, זורקים את הלינק של Bootstrap, אוקיי, שלקחתי מהדף שלהם, ולוחצים על הפלוס. והוא הוסיף את זה, אוקיי? בואו נריץ, וכמו שאתם רואים, הבוטסטראפ נכנס לפעולה, כל הסיפור הזה נראה קצת יותר נחמד בגלל השינוי. הבוטסטראפ נכנס פנימה. אם אתם רוצים להוסיף דברים אחרים, כל מיני סורסים למיניהם, אני יודע מה, אפילו נגיד יש לכם סורס ל-CSS אחר או jQuery או כל דבר אחר, אתם זורקים את זה פה. זה על רגל אחת איך JS Fiddle עובד. יש גם את הפונקציה הזאת שנקראת tidy. tidy בעצם מפרמט הכל לפי איזשהו סטנדרט. אז בוא נגיד, כדי שזה יתפוס, סתם זרקתי את זה יותר מדי אחורה, אוקיי? לחץ על tidy, הוא יקפוץ למעלה, אוקיי? כמו שאתם רואים, זה יחזיר את זה למקום. אוקיי? טוב, זה פה על רגל אחת, אני לא רוצה שזה יהיה ארוך מדי. בלה בלה בלה. אפשר, אני מניח, לעשות פה איזושהי פונקציה של לשבת ביחד על מישהו. איך יוצאים מזה? אני לא יודע. נגלה בפעם אחרת.